מה קורה אנשים? אודי גיימינג האל כאן, והיום אני בלייב קומנטרי במיינקראפט, סרטון ראשון, עדכון. אני רוצה להגיד לכם שפתחתי ערוץ חדש, ואני מעלה בו סרטונים, כן, קומנטריז. זה הבית שלי, סתם מכוער, אין בו כלום, סתם שירותים, נסגר. אוקיי, אני אראה לכם עכשיו רק את הסרבר שלי, את מה שעשיתי בו, ואז אני פשוט אסיים כי זה עדכון ואין לי ממש לדבר פה. אני רק רוצה להגיד אני לא אשחק רק במיינקראפט, אני אשחק בכל מיני דברים. כן, אז יאללה, אני אתחיל בהסעה. מה? יש פה שתיים, רגע. שכחתי בכלל שיש פה צ'סט. כי זה היה מוזר, אני לא יודע איך הסברתי את זה, אבל סבבה. אוקיי, אם מישהו רוצה להוסיף אותי בסקייפ ולשחק איתי בכל מיני משחקים, אני לא יודע, באטלפילד, כל מיני משחקים ויריות וזה, ומיינקראפט גם, אז אני אכתוב את הסקייפ שלי למטה בתיאור. אני רק אסיים את הרכבת, ויש עוד אחר כך הפתעה קטנה. יש לנו עוד דבר, אבל אני לא אגלה לכם אותו. בסרטון הבא כנראה אני אראה לכם אותו, אם אני אמצא את הדבר הזה, כי אני הכנתי את זה ואני לא מוצא יותר את זה, זה רחוק מהבית. אוקיי, מצטער שאני מדבר קצת חלש. לא יודע, פשוט זה לא ממש אוזניות טובות, אבל הן די טובות, סבבה כזה. לקח לי ולחבר שלי, או לקח לנו הרבה זמן להכין את זה, שלא תחשבו שקצת זמן לקח לנו. ואם אתם רוצים להמשיך לראות אותי ועוד, אני מחפש גם שותף, מי שרוצה מחפש שותף, סרטונים, מי שיש לו משחקים ויש לו מיקרופון טוב נגיד, ויש לו סקייפ בטח, אז סבבה, למה לא, נשמח. וגם מי שיודע, לא יודע, קיצקץ, מי שרוצה להיות שותף שיהיה, אתם יכולים לשלוח לי בקשה בסקייפ, וזהו. אז מצטער שאני לא מדבר הרבה, כי אין לי ממש מה לדבר פה, זה לייב קומנטרי, אין לי נושא, זה רק עדכון קצרצר. די השקענו ברכבת הזאת, אני ורוי, לקח לנו ככה 4 שעות לעשות את זה, את כל הרכבת. בין אנחנו עומדים לסיים אותה, אנחנו נסיים אותה עוד טיפה, והנה שנייה, אני אקח לי רק את הדבר הזה. אוקיי, סבבה, אני רק אפרק לי את זה כאן. אני צריך גם לפרק כאן, אבל אין לי ממש כוח עכשיו, כי זה רק עדכון, ואני לא הולך לשחק רק במיינקראפט, אני הולך לשחק במלא משחקים מגוונים. כן, וזה מוזר, אני לא יודע למה שיגרתי כל כך הרבה. מי שיודע איך להקליט 2 אנשים בבנדיקום, אני מאוד אשמח שיגיד לי. אוקיי, אז חברים, כאן נגמר הסרטון שלנו, תנו סאב ולייק אם אהבתם, ונתראה בסרטונים אחרים. יאללה ביי.